והנה עמדינוי עוליינו עוליינו, מס יודענו כהן עוליינו. אנחנו במסכת חדשה, מסכת חגיגה, תלמוד ירושלמי, בסייעתא דשמיא, דף א', עמוד א', הכל חייבים בראייה. מצוות ראייה, התורה אומרת, יעלה כל זכורך, ויראה כל זכורך את פני אדון השם. זה מתחלק לשני חלקים, חלק של ראייה, דהיינו ראיית פנים באזהרה, חלק נוסף של קורבן, עולת ראייה וחגיגה ושלמי שמחה. השאלה שלנו, האם החיוב הזה של לעלות לרגל קיים בכל הזכרים כמו שהתורה אומרת, והמשנה מחלקת. אומרת המשנה, הכל חייבים בראייה, ונראה בגמרא גם בראיית פנים או רק בקורבן, חוץ מחרש, שוטה וקטן. חרש שלא שומע, הגמרא תדרוש, שוטה שלא מבין וקטן שלא חייב במצוות, ופה לשם שינוי, הקטן הכוונה היא ממש תינוק, כי קטן שאיכשהו יכול לעלות לרגל ונאמר בו רגלים, הוא כן חייב במצוות ראייה. טומטום, לא בטוח שהוא זכר, ואותו דבר גם אנדרוגינוס, נשים, התורה אומרת כל זכרך, ועבדים שדומים לנשים בקשר של המצוות, שאינם משוחררים, אחיגר שלא יכול לעלות ברגליו, אסומה שלא רואה, והחולה שגם נדרש שהוא לא שמח, והזקן וכל שאינו יכול לעלות ברגליו. איזה הוא קטן? כל שאינו יכול לרכב על כתפו של אביו ולעלות מירושלים להר הבית. דברי בית שמאי. בית שמאי סוברים שאם הוא קטן שאפילו לרכוב על הכתפיים של אביו מירושלים, שנראה בגמרא שזה מהשילוח, עד להר הבית, היינו לעזרה, אז הוא מתנתק ובוכה ולא טוב לו להישאר על הכתפיים, הוא פטור גם מדין חייב, דהיינו פטור מדין זכר, והוא נכנס להגדרה של קטן, של הרישא של המשנה, שאכן הוא פטור. והגמרא שואלת מי הביא אותו עד לירושלים, דהיינו לשילוח, ומשמע הראשונים שאם הוא לא יכול להגיע מביתו או מעירו על כתפיו של אביו לירושלים, אז אפילו שאת הדרך הזאת אפשר לעשות עם עגלה, עם כל זה הוא פטור. דברי בית שמאי, בית הלל אומרים, כל שאינו יכול לאחוז בידו של אביו ולעלות מירושלים להר הבית. אפילו שעל הכתפיים הוא כן יכול ללכת, אבל לאחוז בידו של אביו הוא לא מסוגל, הוא בוכה, צריך להרים אותו לידיים, הוא גם כן פטור שנאמר 3 רגלים, ולא כתוב 3 פעמים יראה כל זכורך, אלא 3 רגלים לומר לי שצריך לבוא ברגליו. הכל חייבים בראייה. אומרת הגמרא, מתנייתא בראיית קורבן. מה שהמשנה מדברת זה דווקא בראיית קורבן, דהיינו קורבן עולת ראייה. אבל בראיית פנים, אפילו קטן חייב. לבוא לירושלים ולהיות נוכח, כולם חייבים. למה? אפילו תינוק, מאחר ומנדה שכתוב במצוות העקל, שגם היא נאמרה באחד מהרגלים, עקל את כל העם, אנשים, נשים וטף, ואין קטן גדול מטף. הרי קטן הוא ודאי כבר עבר את השלב שהוא טף, ועם כל זה גם הטף חייב, ודאי שגם הקטן חייב בכל גיל. דתני מעשה ברבי יוחנן בן ברוקה ורב אליעזר בן חסמא, שהיו מלכים מיבנה ללוד, והקבילו פני יהושע בפקיעין, הלכו ברגל לקבל את פני רבם, כי מצוות חייב אדם להקביל פני רבו ברגל. הם באו לרבי יהושע בפקיעין, אמר להם, מה חידוש היה לכם בבית המדרש היום? אמרו לו, הכל תלמידיך ומימיך אנו שותים, אנחנו לא שומעים שום שיעור אחר, רק את דברי תורתך. אמר להם, אף על פי כן אי אפשר לבית המדרש בלא חידוש, שלא יהיה בו דבר חדש בכל יום. שבת, משבת שם, היה הרי איזשהו חלוקה בין שמעון גמליאל לבין רב אלעזר בן עזריה, והחליטו ששבועיים ידרוש רבן גמליאל, ואחר כך שבוע שלישי ידרוש רב אלעזר בן עזריה. שבת של מי שם? מי שבת, מי דרש באותו שבת שאתם הייתם? אמרו לו רב אלעזר בן עזריה, מה הייתה פרשתו? עקל את העם, אנשים, נשים וטף, פתח בה. אמר הואיל ואנשים באים ללמוד, מילא נשים באים למצוות העקל ירושלים ללמוד תורה. אנשים באים באמת לשמוע, כי ללמוד הם פטורים. אבל הטף למה בא? למה הביאו תינוקות? הם רק מפריעים, אלא כדי ליתן שכר למביאיהן. ככה או ככה אתה רואה שהטף חייבים, כל שכן שבמצוות עלייה לרגל חייבים הקטנים. וזה דווקא בעלייה לבוא לירושלים, אבל בקורבן כבר למדנו שהוא צריך להיות ראוי לעלות
מירושלים להר הבית. אומרת הגמרא, ובאו ללמוד נשים לשמוע טף למבל את הצחר למביהן. אמר להם, אין הדור יתום שרב אלעזר בן עזריה בתוכו, והנה אתם רואים שהוא מחדש חידושים גדולים ונפלאים. עתיה דרב אלעזר בן עזריה דלא כבן עזאי. דתנינן תמן, מכאן היה בן עזאי, אומר, חייב אדם ללמד את ביתו תורה, שאם תסתה, תדע שהזכות עולה לה. היות ואנחנו דורשים ונזרעה הזרע ונקטע, שאם באמת היא נקייה, היא זוכה לילדים, ודורשים חכמים שבמידה והיא כן חטאה, אז יש זכות שתולה לה שנה או שנתיים או 3, אז אדם ילמד את ביתו תורה ושתבין ותוכל לדייק מהלימודים ותדרוש את הפסוק שאם יש לה זכות, דהיינו שהיא נקייה ממש, אז היא תראה זרע, ואם לא, אז הזכות שיש לה לפחות תולה לה, והיא לא חלילה תערער אחר דברי התורה שהנה היא חטאה ולא קרה לה כלום עם המים המרים. ככה או ככה אתה רואה שרב אלעזר בן עזריה דרש, שבן עזאי דרש שהחייב אדם ללמד גם את ביתו תורה, ולכן הדרש שדרש רב אלעזר בן עזריה שאנשים באים ללמוד ונשים באים לשמוע, זה לא כמו דעתו של בן עזאי שאמר שגם נשים באות ללמוד. אומרת הגמרא, חרש, מה ההגדרה של חרש? חברי בשם רב אלעזר, היות והתורה כותבת למען ישמעון ולמען ילמדון, אנחנו דורשים שהם צריכים פשוט לשמוע, וחרש לא יכול לשמוע. הוא פטור ממצוות עקל, ולכן הוא גם פטור ממצוות ראייה. עד כדן מדבר ואינו שומע. מילא, אדם שלא שומע, אז הוא לא יכול לשמוע. אבל שומע ואינו מדבר, מאיפה אני יודע שאם הוא לא מדבר אבל הוא שומע אז הוא פיקח לכל דבריו, ועם כל זה הוא פטור? רבי לי בשם רב אלעזר למען ילמדון, למען ילמדון. הוא דורש את הניקוד ואומר שאנחנו נדרוש את זה ללמד אחרים, ואדם שלא יכול כי הוא אילם, הוא לא חייב בעלייה לרגל ובעקל. אמר רבי יונה הדה אמרה, דלת כללי דרבי כללין. הכללים שרבי קבע במשניות הם לא כללים מוחצים, אלא תמיד יש יוצא מן הכלל. למה? כי הרי אנחנו יודעים שכל חרש שדיברו חכמים בכל מקום זה שאינו שומע ושאינו מדבר. ואנחנו נראה שיש מקומות שאפילו שהמשנה כותבת חרש, הכוונה היא שאו שהוא לא שומע והוא כן מדבר, או שהוא שומע אבל הוא לא מדבר, ועם כל זה המשנה קוראת לזה חרש, ולא כמו הכלל שבכל מקום חרש זה גם שאינו שומע וגם שאינו מדבר. דתנינן תמן, חרש המדבר ואינו שומע, לא יתרום. שלכתחילה צריך לשמוע את הברכה שהוא מברך על התרומות והמעשרות. והיות והמשנה קוראת לזה חרש, אפילו שהוא מדבר, אתה קורא שקוראים לזה חרש, ואומר שהכלל הוא לא כלל מוחץ. סברין מימר מדבר ואינו שומע חרש. אז הוכחת לי מפה שמדבר ואינו שומע, שומע ואינו מדבר, אינו חרש. דתנינן, החרש שנחלץ והחרשת של חצה והחולצת לקטן, חליצתה פסולה. זאת אומרת, מהמשנה שמה שאמרת שהוא לא שומע והוא כן מדבר, שלא יתרום תרומות ומעשרות, אתה רואה שיש חרש שלא מדבר אבל כן שומע. וגם כן מהמשנה של חרש שנחלץ והחרשת שחלצה והחולצת לקטן חליצתה פסולה, ואמר רבי יוחנן בשאין יכולים לומר ואמר ואמרה. היות וחסר להם את האמירה של הפרשה, אתה רואה שגם זה המשנה קוראת לזה חרש, ויש לנו את הכלל הגדול של רבי ותנין לחרש שדיברו חכמים בכל מקום שאינו לא שומע ולא מדבר. ודה מסייע לרבי יונה דרבי יונה אמר הדה אמרה לת כללוי דרבה כללין, שהכללים של רבה הם לא כללים. אז הוכחנו שניים שיש חרש שאינו מדבר, אבל אם אנחנו נדייק, אז במשנה של התרומות שם מדובר חרש ששומע ואינו מדבר, שהוא לא יכול לברך. אבל מפשט הדברים אתה רואה חרש שמדבר ואינו שומע לא יתרום, והחרש השני גם כן באותו מקרה שהוא שומע ולא יכול לדבר. אומרת הגמרא רבי יוחנן בו יחרש באוזנו אחת מהו?
מה הדין אם הוא חירש רק באוזן אחת? אם היית אומר לי שהחירש פה הוא כמו כל החרשים בתורה, שהבעיה היא בפיקחות שלהם, כי חירש, שוטה וקטן אין בהם דעת, אז אתה צודק שחירש באוזנו אחת אכן באמת חייב. אבל אם במידה ואתה דורש את זה מישמעון בשני אוזניים, אז אולי אוזן אחת גם כן פותרת אותו. אמר רבי יוסי ברבון, מחלוקת דרבי יוסי ורבנן דתני, ולבני אהרון תעשה כותנות. רבנן אמרי, מה זה שני כותנות לכל אחד ואחד? לכל בן של אהרון תעשה שני כותנות, שיהיה לו שתי סטים של בגדים, בגדי כהונה. רבנן אמרי, שתי כותנות לכל אחד ואחד. רבי יוסי אומר, אפילו כותנת אחת לכל אחד ואחד. מה תמן דרבנן, לבני אהרון תעשה כותנות? מה תמן דרבי יוסי, ל100 בני אהרון תעשה 100 כותנות. לא בהכרח שלכל אחד שניים. גם פה ישמעון באוזניהם, לא הכוונה היא שלכל אחד שני אוזניים, גם באוזן אחת הוא חייב לשמוע. רק הכוונה היא כל האוזניים של כל ישראל. ואחי תקרא את התורה הזאת כנגד כל ישראל באוזניהם. רבנן אמרי, שתי אוזניים לכל אחד ואחד. רבי יוסי אמר אפילו אוזן אחת לכל אחד ואחד. שוטה. אומר רב אליעזר, אתה הורית לדעת. התכלית של הכל זה דעת, ולכן השוטה פטור מהראייה. קטן, רבי ירמיה, רב עברי, בר נגרי, אבן יתבין, אמרין, תנינן, הרי למדנו איזה הוא קטן, כל שאינו יכול לרכוב על כתפיו של אביו. ואילו החיסרון שיש לקטן, שאין לו דעת, או שהוא לא שומע ומבין, או שהוא לא יכול ללמד אחרים, לא שלל אותו מהראייה, למרות שלכאורה גם חסר לו, חוץ מהקטנות שלו, גם את התובנה, את השמיעה ואת ההסבר. אז ממילא, קטן שומע וקטן מדבר, שאתה אומר לי שכל הבעיה זה שהוא קטן, וזה נלמד מכל זכורך לרבות את הקטן. חזרין ואמרין, נכון, שיש לו באמת את החיסרון, אבל להיות והתורה כותבת כל זכורך לרבות את הקטן, אומרת הגמרא, מי אמר לי, ויהיה אמר כל זכורך לרבות את החירש, למען ישמעון ולמען ילמדנו פרט לחירש, ואמר למען ישמעו ולמען ילמדנו פרט לקטן. אולי תדרוש מהכל זכורך גם את החירש, ומהבעיה של המגבלה של למען ישמעון ולמען ילמדנו, תמעט את הקטן. אמר רבי יוסי, מאחר שכתוב אחד מרבה, כתוב אחד ממעט, מרבה אני את הקטן שהוא ראוי לבוא לאחר זמן, ומוציא אני את החירש שאינו ראוי לבוא לאחר זמן. הקטן יום אחד יבין, ולכן כבר עכשיו תביא אותו לירושלים, לעומת החירש שישאר חירש, והוא נמנע לבוא מהפסוק שאומר למען ישמעון ולמען ילמדון. תודה וחיים ארוכים.